קרלו היא פלטפורמת אונליין חינמית לעיצוב גרפי. יש בה מגוון עשיר של עיצובים וטמפליטים, והכי חשוב, אנימציות. היום נדבר על איך עושים אנימציה קצרה בקלות ובפשטות באמצעות קרלו. היי, כאן מאיה וקסלר בדקה על אנימציה שיווקית. המטרה שלי, להפוך את האנימציה השיווקית זמינה ונגישה לכולם. אני יכולה לראות שיש לי כאן מגוון של טמפלייטים. יש הרבה מאוד דברים, אנחנו מתמקדים באנימייטד פוסט, של מלא מלא אנימציות, אנימציות ממש איכותיות, וזו האנימציה שאני רוצה, אני לוחצת כאן. האנימציה פה, אני יכולה גם עכשיו לנגן אותה. אני לא יכולה לשנות את האנימציה עצמה, היא מובנית, אני כן יכולה לשנות את הטקסט, ומה שיפה בקרלו ואין אותו בקנווה, היברו פונט. זה הפונטים של גוגל, אוקיי, מובנים. אני מקטינה אותו מכאן, יכולה להגדיל את הענן וגם להזיז אותו. אני יכולה לשנות את הצבע של הטקסט אם אני רוצה. זה מוכן עכשיו, אבל התחרטתי. אני רוצה אנימציה אחרת ברקע. זה בכלל לא בעיה עם קרלו. שימו לב שהרקע התחלף והטקסט שיצרתי נשאר. אני יכולה להוסיף אובייקטים כאן, שיהיה לי אובייקט שהוא כוכב. בחרתי את האנימציה, אם מוצאת חן בעיניי, אני לוחצת על דאונלואוד. ועכשיו אני רוצה להעלות את הסרטון שיצרתי, אני לוחצת כאן על הפוסט, בוחרת פוטו וידאו, להוסיף כאן את הטקסט, את הקישור למה שאני רוצה, ולעשות פאבליש. אז אני מקווה שזה היה מעניין ומועיל בשבילכם. אם יש לכם שאלות, אשמח לשמוע בתגובות, אתם מוזמנים גם לקבוצת הפייסבוק שלי, עושים אנימציה שיווקית עם מאיה וקסלר, ועד פעם הבאה, יאללה ביי!